עכשיו מתארגנים פשוט לצאת מהבית, להגיע לחווה, לרכב את הסוס. הולך לתחנת האוטובוס, תחנה מרכזית בחדרה, בדרך לחווה. תחנה מרכזית בחדרה, התחנה לכיוון חיפה. האוטובוס עוצר גם ליד מושב בית חנניה. באוטובוס מחדרה לחיפה עוצר גם בבית חנניה. הרגע ירדתי מהאוטובוס בתחנה במסעף ליד מושב בית חנניה. האוטובוס ממשיך לחיפה, אבל כאן אני צריך לרדת כדי להגיע לחווה. אחרי חציית הכביש ממשיכים ברגל דרך קצרה מאוד להגיע לחווה. הרגע הגעתי לחווה. באוטובוס בחזרה מבית חנניה לחדרה. בדרך עוצרים לקנות משהו בסופרמרקט, גם כן מדי פעם. הגעתי הביתה. למעשה מגיע הביתה. הגעתי ונכנסתי לבית.